שלום, אני ליאורה בינג היידקר, מורה למחול, כותבת שירה, כותבת מאמרים על מחול, מתרגמת. בחרתי לקרוא קטע פרוזה מאת רחל המשוררת, קטע ששמו על שפת הכינרת, ובעיניי יש בו גם יופי, גם קסם, וגם עניין רב. היינו מאירות שחר. דומה, לו הקדמנו עוד רגע אחד, והיינו תופסות את הלילה במפתיע, מרגלות את מסתוריו וקולטות את סוד שיחו. הצצה ראשונה אל הים. בשעה זו שרוי הוא בתנומה, כהה כלשהו בתוך מסגרת הרי תכלת הרדומים אף הם. החוף האחד לנו הוא. כל צרור וכל חלוק בו מכר ומודה. ימינה אל הירדן, הרי הוא מתרומם לגבעה תלולה. כמה פרגים כלניות, שיני אריה, חוגגים על פני מורדותיו את אביו חייהם היחיד. שמאלה, בשפל, מזדקר לו דקל בודד. בצידו הייתי הוזה שעות על שעות. דקל קטן, בודד, המרים כאן, מי יודע כיצד, את ראשו העטור. ושם, להלן, לצד טבריה, עדי שיחי הרדוף, שפע סבכי ירק. החוף השני רחוק, נוכרי. מרחב הכינרת מבדיל בינינו ובינו. גבעות החורן חופפות עליו, כהות לבוקר, לילחיות לצהריים. ארגמן לבושן עם השקיעה. מושכות צודות ככל אשר בעבר ההוא. זכורני בליל ירח עם הקיץ, חתרו סירותינו אל חולת העבר ההוא. צעדנו על גבי האדמה השומרת את עקבות פעמיו של אברהם אבינו. הקשבנו הד דבר אלוהים בשכבר הימים, ואגדלה שמך. טיפסנו אל צורים והצצנו למטה אל הבקעים הצרים, שם ריבו עיינות במימיהם הצוננים, שורשי חרובים עתיקי יומין. כיצד עובר היום בכנרת? השחר עלה באכילנו לעבוד. 14 היינו, ידיים מיובלות, רגליים יחפות, שזופות, סרוטות, פנים הזאת, לבבות לוהטים. האוויר כולו צלל לזמירותינו, שיחנו וצחוקנו. המאדרים הונפו והורדו בלי הרף. לרגע קט תפסיקי, תנגבי את זיעת המצח בכנף הקפיה, תעיפי מבט אהבה אל הים. מה טוב! תכלת, תכלת ללא אומר, נושאת שלום, מרפא לנפש. אי בזה מרחפת על המים דוגת כנף. עוד מעט בסירת הכיתור הזערורית, המעבירה את הנושאים מצמח לטבריה, תאבך את השנה. לצהריים היינו שוות אל החווה, ושוב הים איתנו. אין התכלת הייתה מציצה אל חלון חדר האוכל. אין התכלת של אדמת המולדת. ככל אשר הארוחה הייתה דלה, כן עלזו קולות האלומים. מפני רווחה יגורנו. נחשפנו לקורבן, לעינוי,
לכבלי אסיר, בהם נקדש ברמה את שם המולדת. זכורתני, שתלנו אקליפטוסים בתוך הביצה, במקום בו הירדן נפרד מעל הכינרת ואץ רץ הנגבה, מקציף סלעים, מציף את גדותיו. לא אחת מאיתנו הייתה אחר כך מרעידה בקדחת על יצועה הדל. אבל אף לרגע אחד לא עזב אחת מאיתנו רגש ההודיה לגורל. עבדנו מתוך עליית נשמה. הציק הצמאון, והרי אחת מאיתנו מפליגה אל הים עם הכלי הרגיל שלנו, תיבת הפח משל נפט. איזה תענוג הוא לצנוח אל החצץ ולשתות עד אין סוף כחיית היער. להשקיע במים את הפנים הלוהטים. לשאוף רוח ולשוב לרוות עד כלות הכוחות. אומרים סגולת פלאים למים ההם. מי ששתה מהם אך פעם, שוב ישוב עליהם. האם לא על כן אורגים הבנים בניכר אל חופי הכינרת השקטים, יען כי אבותיהם רבו כאן את צמאם. ביום השבת הייתי יוצאת לנוח על פני הגבעות הסמוכות. כמה שם חגבים נפתלים, כמה מחבואים יקרים, כמה ודים ירוקים. לו תישארי פה לכל ימייך. מה טוב לפסוע על פני המשעול לאורך החוף, עד אשר תראה לפניך חומת טבריה על מגדלותיה הגלגלים. כל כך עתיקה היא טבריה זו, שאינה נראית לי כעיר, אלא כציור מתוך ספר לימוד לדברי ימי קדם. אלה האבנים ראו פניו החברים של המוכיח מנצרת. שמעו את משנתם של התנאים, וגם את פני ורוניקה הנבה זכור תזכורנה האבנים האפורות האלה. לא מראה נוף הוא ים כנרת, לא פיסת טבע בלבד. גורל עם התלכד בשמו. באלפי עיניים יביט מתוכו עברנו אלינו. באלפי שפתיים ישיח ללב. דף ר' ע' ט'.